לא צריך ללכת עם הרגש. דוד המלך אומר, תשמע, יש לי מלא רגש לעני הזה. את הרגש נשמור בצד, אתה כל כך דואג לו? תשמעו מה דוד המלך אומר, במילים אחרות. אתה כל כך דואג לו? מה אתה רוצה, שהעשיר הזה ישלם לו? עכשיו תראו איך אני מנתח את הסיפור. מה היה עם דוד המלך? עשיתי משפט וצדק, בל תניחני לעושקי. בונו של עולם, מה היה? אני הגיע לדין, עשיר הגיע לדין. אני בלב שלי מה אומר? בואי נה, מסכן העני הזה, למה העשיר הזה לא מוותר לו על החוב? אומר דוד המלך, אני עשיתי משפט. הצדקתי את העני, את העשיר, וחייבתי את העני. מה עשיתי אחר כך? אחרי שחייבתי את העני, קראתי לעני, בואי נה. החוב שלך לעשיר יצא $10,000? כך תן לו. במילים אחרות, מה אומר דוד המלך? הרי גם אני עשיר, אני מלך. מי יותר עשיר ממני? מה אני אומר בלב שלי? יש לך כל כך הרבה כסף, תן לו. רגע, אתה כל כך כזה צדיק? אתה מוכן לשלם כסף לעני? תעשה את זה אתה. אז מה עשיתי? אמרתי לו שהוא חייב, עכשיו מה אמרתי? שישלם? אני אשלם, בואי נה. כך. שמעתם מה זה גבר? מה תהיה גבר על חשבון אחרים? כן, יש לו כסף, ולך אין כסף, אתה מלך. אוקיי, קח את הכסף. זה דוד המלך. זה מלך אמיתי, שהוא מולך על עצמו. עשיתי משפט וצדק, אבל תניחני לעושקי. אני לא עושה עכשיו סיבובים ומנסה לברוח מהאמת. אני צריך לדעת, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא מלך עליון, ומי שעושה איתו טעויות, במוקדם ובמאוחר הוא ישלם.